אני מקווה שזה יהיה מחר, וגם בקמפוס הבא, בתוך נחל נקרות. התקדם. יש כבר מים, כבר? לא, אבל בנקרות, בגבים יש. בנקרות, בגבים יש. בגבים יש, בגבים אנחנו... זה בכל הסיבור, זה בתוך הסיבור. אנחנו נעקוף אותה, אנחנו נביא את הלמי למעלה. פרסת נקרות, מקום החיבור שבין נחל רמון לנחל נקרות.